מציינים הערב 70 שנים של עשייה מרובה במאמץ להקים ארץ טובה, אנושית, מוסרית וליברלית, את תחייתו של עם ותחייתה של שפה, את ההצלחה בהפיכת המדבר לגן פורח, והמסע לא תם, החלומות והתקוות לטוב, לצדק ושלום עדיין עומדים לנגד עינינו. 70 שנים למדינת החלומות והשאיפות של העם היהודי. אני מביט בקהל ונרגש לראות כמה גדלנו. הדשא, שפעם עמלנו קשה כדי למלא, שוקק היום חיים. הערבה מתפתחת ותמשיך לגדול. אנחנו, האנשים המיוחדים, החיים באזור המיוחד הזה, נדע כל הזמן ביצירתיות להתקדם ולהתפתח. ברכה מיוחדת שלוחה לחיילי צה"ל ולחיילי הערבה בפרט, המשרתים נאמנה את המולדת, אנו גאים בכם מאוד. אנחנו, הדור הבא, ילדי שנת בר המצווה, לכבוד 70 שנות עצמאות, נרצה להגיד תודה לדור המקימים על המחשבה, התעוזה והחזון שהעניקו לנו את כל מה שיש לנו היום. נודה לחיילים שלנו ששומרים עלינו תמיד, ונאחל להם שישמרו על עצמם. בהזדמנות זו נאחל לארץ שלנו שתשקוט ממלחמות ותדע שלום ושלום. נוקיר תודה על העם שלנו, שתמיד נכון לעזור, להתנדב ולתרום. נאחל לעצמנו שתמיד נרצה להושיט יד לעזרה לכל מי שיזדקק לנו. נגיד תודה לטבע הנהדר שבורחנו בו, שנטייל בו הרבה ונכיר את הארץ כמה שאפשר, בלי לשכוח להגן על הסביבה שלנו שתישאר יפה ובריאה. נאחל לעצמנו שנדע לגשר על הפערים שבתוכנו, נדאג לשונה מאיתנו באהבה ואחווה, ונתקדם לעתיד הוגן יותר וטוב יותר. בארץ כל כך קטנה, עמוסה בהישגים ופיתוחים, נאחל לעצמנו שנהיה יצירתיים ותמיד נחפש ונמצא דרכים לשפר ולהשתפר. אנחנו, הדור הבא, ילדי שנות המצווה, לכבוד 70 שנות עצמאות, נאחל למדינה שלנו עתיד מזהיר שאותו אנחנו מקווים ונצליח ליצור יחד. יותר מחודש נפרדנו מחברנו גלעד לבני. גלעד תיעד לאורך השנים במצלמתו אותנו, את הערבה, את השגרה ואת החג, את הנופים ואת הקהילה. לכבודו אנו מביאים מעט מן התמונות המרהיבות השמורות בארכיון המשפחה. יחד עם המדינה נולדו בני ובנות מחזור תש"ח, והם גדלים יחד איתה. הביוגרפיה שלהם שלובה בהתפתחותה. כמה מבני ובנות המחזור הזה בחרו בשלהי נעוריהם להגיע לכאן, אל חלקת המדבר הצחיחה והמאתגרת שלנו.
להקים יישובים חדשים ולפעול איש איש בשדהו להתפתחות וצמיחת הקהילה בערבה. יעלו ויבואו ילידי 1948 אשר חוגגים השנה יום הולדת 70. אנו ילידי 1948, דור תש"ח, זכינו לחגוג היום יום הולדת 70 לעצמנו ו-70 למדינתנו. אנו עם חופשי, יש לנו מדינה שהיא סמל ומופת לעצמאות מחשבתית, ליזמות ולחדשנות. עברנו 7 עשורים לא קלים. אנו צומחים ומתפתחים, אך גם מגנים ונלחמים על המולדת שלנו. מה נאחל למדינתנו? לא עוד מלחמות עם אויבינו, לא מלחמות בתוכנו, שגשוג כלכלי, שנדע לכבד איש את רעהו, ותמיד תהיה אהבה בקרבנו. תודה שצפיתם בנו, להתראות במגזין הבא.